התוכנית מובילות בחברה הישראלית נולדה לאחר 7 באוקטובר, כשהבנו את גודל האירועים. יצאנו לדרך עם פרויקט שמכוון למנהיגות של נשים. המשלחת הזאת שמורכבת כולה מנשים, ממגוון דיסציפלינות בחברה הישראלית, מחברות מועצה, עד פוליטיקה וכלכלה ותיאטרון, משלחת שמטרה שלה היא לחזק ולהעצים מנהיגות ושוויון מגדרי בקרב נשים ובכלל בחברה הישראלית. לקחת את הנשים המובילות הללו, שהן העתיד המנהיגותי של מדינת ישראל, ולחבר אותן ליהדות ארצות הברית. מובילות בחברה הישראלית, בונות חברת מופת, הוא אחד המיזמים החשובים שאני שמח וגאה שהצטרפתי אליו. המטרה הייתה 2. 1, זה באמת לקחת נשים מובילות, להראות להם, לקדם אותם, להכיר להם את יהדות ארצות הברית, ולחבר בינן לבין עצמם על מנת להיות גורם כוח משפיע ומוביל בחברה הישראלית. אני עורכתי בתוכנית, היכרות עם אוסף מדהים של נשים שעושות חיל במקצועות שלהם, בהתנדבות שלהם, וזו זכות שתלך איתי קדימה. לפעמים נקרות בדרכנו הזדמנויות, וזו אחת ההזדמנויות הטובות ביותר שניתנו לי. הדבר הכי משמעותי זה החבורה המדהימה הזאת של אנשים שהכרתי כאן בדרך, שבאמת אין שום סיכוי באף סצנריו אחר בחיים שהייתי מצליחה לפגוש אותן. הכרתי חברות מדהימות ונשים חזקות, כל אחת בתחומה. מסע לניו יורק במשך 5 ימים הוא היה מסע מאוד אינטנסיבי מבחינת האירועים עם האנשים שפגשנו, אנשים מעוררי השראה מהקהילות היהודיות. פציעה, מעבר לזה שהייתה מסע מעניין, מאתגר, היא מאוד קרבה אותנו, את הקבוצה ואותי, להבין מה זה יהדות ארצות הברית. דווקא בניו יורק מצאנו את החיבורים בינינו, ואת הנקודות שבהן כל אחד ואחת מאיתנו יכולות לתרום. גם חזרתי עם הרבה מאוד גאווה, עם הרבה מאוד אור ועם תקווה. כל אחד ואחת מאיתנו צריכה עכשיו לעשות כמה שהיא יכולה כאן בישראל, כדי לסייע לקשר הזה להמשיך להתקיים, וכדי לסייע לאנשים שם. בפעם הראשונה מזה הרבה שנים, מאוד מאוד להתקרב ליהדות, מאוד להתחבר לשורשים. ראיתי את היהדות שסבא שלי הנחיל לי. היהדות הליברלית, שכל זרם של יהדות יכול להתקיים לצד הזרם השני. היום אנחנו נשים שמאמינות בעשייה, שבאות כל אחת מהתחום שלה, הולכות להמשיך ולהוביל, ואנחנו חוזרות במלוא התנופה והמרץ לעשות כאן לביתנו, לעם ישראל ולמדינת ישראל. ויהיה פה מקום הרבה יותר טוב, אין אופציה אחרת ואין לנו ארץ אחרת. אנחנו נצטרך לקחת את החיבורים האלה שעשינו בתקופה הזאת שלנו ביחד, ולנסות להוביל מהם אולי באמת מהלכים משמעותיים, שיביאו אולי באמת לחברת מופת, הלוואי.